שבוע טוב לכם, מחזור 21, תראו איך הזמן רץ כשנהנים בליגה ג'פניקה ופוגשים כאן שתי קבוצות רעבות, אחת רעבה לחבר ניצחון שני ברציפות וחולמת על פלייאוף עליון, המארחת שלה רעבה לצאת ממשבר, תקטומים של יוסי אבוקסיס מול השחורים צהובים של ניר קלינגר. ביציאה קדימה, בוזגלו רוצה את הכדור, פלומה דואר לבד, עכשיו הוא צריך למסור, הוא מוסר, וזה זובס! כי זה זובס! ועכשיו הכדור הזה של צ'יבוטה בתוך הרחבה, לא מצליח לעשות מזה משהו, אבל הנה מגיע קונסטנטין, והכדור טוב, והביתה נעצרת אצל ניצן! עוד מצב אחד, בחמישי שלה במשחק. הנה המצב, פלומה! והכדור ברשת! זה קורה כבר שבוע שני ברציפות! זו הופכת להיות תופעה, לתופעה קוראים אחלה רכש! פלומה! 1-0 ביתר! הדרך הטובה ביותר לענות היא רק על המגרש, בינתיים קונטה עושה את זה על הצד הכי טוב שהוא יכול, על הצד הטוב ביותר. כדור הקרן עולה, ואני כיחה, עדיפה פעם אחת, וזה נכנס! איינבינדר חוגג, גם הוא בשבוע שעבר כבש כמו פלומה, ועכשיו זה כבר 2-0. ביתר ירושלים מתחילה להראות ניצוצות של השם ביתר ירושלים. איינבינדר. איזה כדור, אין נבדל, ורן, ורן מקשיד, למשקוף! לא היה נבדל, אבל גם אין שער. שלושה ממתינים, ארבעה ממתינים אל הכדור, זה כדור טוב, וזה הולך החוצה! כרטיס צהוב. נוסף ואדום, והנה יש לנו שחקן שהולך הביתה, סורו, ביי ביי. השני ברציפות, לראשונה עונה זה קורה, אבוקסיס מנוצח על ידי האקסיט, וביתר ירושלים, תרשמו, תרשמו, היא רוצה פלייאוף עליון, היא לא ויתרה על החלום הזה.